זה הכניסה לכל הריזורט. פה זה הכניסה. זה הכביש הראשי של הכפר. כמו שאתה מבין, זה ממש כפר. על הנחל. או יש פה נחל. זה מים נקיים, זה לא מים של ביוב או משהו כזה. זה פשוט מאוד, הם לא צלולים, כי ככה זה. זה הכביש, שם 200 מטר קדימה יש איזשהו מקדש של הכפר. זה מאוד חשוב. זה הכניסה לריזורט. כאן יש את היחידה שאני גר בה. זו היחידה שאני גר בה. יש פה חנייה למכוניות, יש פה גינה מאחורה. כאן צמוד יש יחידה כאילו שהוא בנה, יחידה שהוא בנה גם כן נוספת. הרגע היא כבר בשלבי סיום, רק צריך לסיים אותה בפנים, לא יודע מה, עוד קצת עבודה. כמו שאתה רואה, יש פה שטח ענק, נמשך עוד שם עד העצים, עד העצים הרחוקים האלה שם. עוד יחידה אחת שהוא בתהליכי בנייה, ברגע שיהיה לו כסף הוא יבנה אותה. הוא יבנה פה חדר של משהו כמו 17 מטר, 15 מטר, משהו מספיק לבן אדם אחד, אין בעיה. יש פה נוף, אתה מבין? בן אדם פותח את הבוקר, זה מה שהוא רואה. עצים, מים, ציפורים. זה לא מקום מפואר, זה מקום אבל שאפשר, אם יש כסף, הבעל הבית יסכים והכל יהיה לפי ההסכמה בין הצדדים, אז אפשר לעשות פה איזשהו עסק קטן, אתה מבין? 5-6 יחידות, אנשים יכולים לבוא, ליהנות, לשבת בשקט.